שלום לכם חברים יקרים, נעים מאוד, קוראים לי יובל שם טוב, ואני רוצה להזמין את כולכם אל מאחורי הקלעים של הסרט גיבור בעננים עם שי ורועי. אני דיבל, לוחם ונציג עם הדורפינים, וזה אח שלי, דובל. עודד פז. לברוק! לירית בלבן. היום אני בתפקיד גל גדות. מעכשיו מתחיל העידן שלי. ורד פלדמן. גבורה לא באה מלבישת שריון או משימוש בחרם. ועוד המון המון אורחים מקסימים. וגם אני ישן. אז קדימה, המון המון הפתעות מחכות לנו. יוצאים לדרך. שלוש, שתיים, אחד. מר במאי. שלום, בוקר טוב. הסרט מספר את הסיפור של יובל. שהוא ילד שרק רוצה לשמח ולעשות שמח. ובעצם ברגע של חוסר הבנה, הוא פוגש את דיבל ודובל, שמגייסים אותו להציל את הכפר שלהם, שעומד בפני סכנה קיומית אחרי שמלכת החול מגיעה. אני שונאת עננים. ואתם אלה שאחראים על ייצור העננים, אז שימו לב! כל שעליכם לעשות הוא לארוז מזוודה ולהסתלק מכאן. אנחנו צריכים מישהו עם כישרון כמו שלך, כדי להחזיר לכפר את השמחה. שמחה! שמחה זו המומחיות שלי! יובל, ביחד עם דימב ודובל, הם יוצאים למסע. זהו, אני מוכן. וואנה וומן! השומרון! אזור יפה וקסום. וכאן, כאן אנחנו נקים את הכפר שלנו, תפליקוקו. בוא בשומרון. זה המקום. שלום חברים, ברוכים הבאים לכפר שלנו, כפר תפליקוקו. היי. כן. זה הכפר שלנו, כפר תפליקוקו. בבקשה. המילה תפליקוקו בעצם לקוחה מהילדות שלי. היה לי מקום דמיוני שהייתי בורח אליו כשהיו מציקים לי. קראתי לו תפליקוקו, כי אני קוקו. קדימה, היי. את הכפר הקמנו במקום נפלא בשומרון, ממש כאן, מאחורי נחל שנקרא נחל קנה. הנחל הזה בתקופת התנ"ך הפריד בין שבט אפרים לשבט מנשה. לא בדיוק מנשה, אלא חצי שבט המנשה. חשוב לדעת, חמיה. זוהי הכיכר המרכזית של כפר תפליקוקו. כאן יש לנו את הבתים הנפלאים של תושבי הכפר. וזוהי הבאר, הבאר של תפליקוקו. מהבאר הזו בעצם מגיעים המים שמשתמשים במים האלה כדי ליצור עננים. אחריי. וזוהי המכונה המקסימה שמייצרת עננים. איך מייצרים את העננים? פשוט מאוד. שמים פה את המים, המים עוברים עידוי ותהליכים, ואז בוחרים. באיזה צורה רוצים את הענן? נגיד, אני רוצה ענן בצורה של תפוח, לא אתם פה. ואז מכאן, רוצה ענן. וזה בעצם מה שהכפר הזה עושה, מייצר עננים. קדימה, אדון, אתה לא רוצה שאני אסחוב את הדלי, נכון? הגענו לעננים כי חשבנו בהתחלה שתפליקוקו הוא מקום של כפר קטן, שיש בו נחל, והנחל נסתם. זאת אומרת, אין להם מים. ואז אמרנו, אוקיי, אם אין להם מים, איך זה יכול להשפיע עליהם? ואז אמרנו, רגע, מה הם מייצרים? מה הם מייצרים? עננים. עננים זה קסום, עננים זה עובר בין העולמות, עננים תופסים צורות שונות, וחשבנו שזה דבר נהדר לסרט כזה. אז הלכנו על עננים. אני דיבל, אני חלילן, אני די פחדן. כשאני נתקל בסיטואציה מפחידה, אז אני מתעטש ומתעלף. בעזרת המסע שלנו מתפליקוקו בחיפוש אחרי המגן והחרב, אז אני מוצא את האומץ שלי. נכון מאוד. אני מגלה שהוא היה בתיק צד. דז'ה-וו, לבריאות. לא, דז'ה-וו זה כשיש לך הרגשה שאתה רואה משהו שכבר ראית אותו ואתה יודע שראית אותו. דז'ה-וו. לבריאות. אני דובל, אני אחי. שימו לב למשחקים, משחק המילים דיבל ודובל. ואני בעצם, איך אומרים את זה? לא כזה חכם. לא כזה חכם. תמשיך לרוץ קדימה! אחת, שתיים, שלוש. עוד פעם, לא עליי, אקשן. הצילומים פה והבמה הם מאוד מפריעים לי לספר על הדמות. אולי אפשר להגיד להם שלא יצלמו כרגע. בדיוק. אני משחקת בסרט הזה את מלכת החול. כפי שאתם רואים, אני בעיקר שמלה, חתיכת שמלה. יש קצת דמות, אבל בעיקר שמלה.
לא חתם, אני צוחקת, אני מלכת החול, זה אומר שאני, יש לי יכולת מטורפת, יש לי שרבית שיורה חול, זרם חול, ואני יכולה להקפיא מישהו שהוא יהפוך לחול. יש לי כוחות על, בעצם אני הדמות הרעה, אבל בסופו של דבר, כמו תמיד מגלים שהרע הוא לא באמת באמת רע, אלא זה נובע מכל מיני בעיות. כשהייתי ילדה והייתה לי יום הולדת, ומלאו לי שבע שנים, היה מבול מטורף, מבול מטורף, אני לא אשכח את זה. עם כיבוד, כיסא מחול וחברים. ובאו אולי איזה שלוש בנות מכל הכיתה. פשוט זה הקיץ של אביה, באמת, היה, קרה, קרה לי. וזה היה יום נוראי, אני זוכרת אותו עד היום. מה קרה? הגיעה חבורה של עננים. אוי, לא. ופשוט הרסו לי את היום. גשם! היא לא סתם רעה, היא לא רוצה סתם לפגוע, אלא יש לה סיבה אמיתית שהיא נפגעה מאוד כשהיא הייתה ילדה. וזה טראומה, אז בעניין הזה אני קצת מזדהה ממלכת החול שנוקמת בעננים שהרסו לה את היום הולדת. זה לא היה צריך לקרות. בטח לא ביום הולדת שלי. בעצם בסוף אני חושבת שילדים מאוד יאהבו והתחברו אליה, כי הם התחברו לכאב של האמיתי, של מה שקרה לה. הכי חשוב שתדעי שיש מישהו שאותך אוהב. ברוך הבא לתפליקוקו. עכשיו, בלולו ראש הכפר הוא בעצם המנהיג של כפר הדורפינים, הכפר שמייצר עננים. לשאוב את המים שיגיעו לשם! מנהיג מאוד מטופש. מלכת החול! ראשית, בואי לא נגזים, המילה אחראי קצת גדולה עליי. אני לא באמת אחראי, אני גם לא ממש מנהיג. שקט. שקט! שקט. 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 מדובר בדמות פחדנית שמנסה להסתיר בכל דרך את האופציה הזאת בכלל של להילחם או ללכת לטובת הכפר, והוא פשוט מנסה מתחילת הסרט ועד סופו לברוח. תפסו את האויבת! לברוח! מה אתם אומרים? אתם איתי? כן. אולי, אולי. איתו. איתו אתם הולכים עם הליצן הזה, עם הפרוכת. נו באמת, תבשו לכם. אני הולך, שיהיה לכם בהצלחה. אני משחקת את גאיה, שהיא הנביאה של הדורפינים. כשסכנה גדולה מאיימת על הכפר, חפשו בן אנוש גיבור. שבעצם נותנת את הכוח ואת האמונה, ויודעת שהכל יסתדר בסופו של דבר, ומכוונת את זה ככה שזה יסתדר גם. גיבור אמיתי הוא מי שיכול להתמודד מול הפחד ולעשות את המעשה הנכון. גיבור בכלל לא קשור ללחימה או לניצחון בלחימה, אלא לאיזו אמונה פנימית והתמודדות עם הפחד. שאין דבר שילדים בגיל הזה יותר זקוקים לו מאשר מסר כזה. בזכותך הסוף טוב. בזכותי הסוף טוב, כן. העבודה על האפקטים בסרט הזה, זה מסע שאתה צריך להיות בו עם המון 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 דמיון ולנסות לדמיין איך הדברים ייראו לפני שהם בעצם מוכנים. אתה מנסה לגרום לשחקנים לדמיין שאם הם עכשיו קופצים, אז מאחוריהם יש סלע, או הגזע עולה מהאדמה, או הם קופצים לתוך פורטל עננים ועוברים לעולם אחר, ובעצם הם משחקים מול מסך ירוק, שעליו אתה שותל את כל האפקטים שהשתלבו אחר כך בסרט. זה בעצם משהו שמצריך המון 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 הכנה והמון תכנון ודיוק על המילימטר. בואו נראה לכם כמה שהוא ענק. שלום, פיצי. שלום. מה שלומך? אתה יכול רק לעמוד להראות כמה שאתה ענק. זה פיצי הענק. וגם יש לו אייפון. ואני הכי קטן. וואו. הכי קטן. אבל
אבל הוא ממש ממש נחמד. וגם אוהב שאני מחלל לו בחליל. היי! וואו! הכל זה דמיון. גם אני לא יודע ב-100% איך הדברים ייראו בסוף. כשמסתיימים הצילומים ועוברים לחדר העריכה, שם בעצם נעשית העבודה האמיתית של החיבור בין ההכנות שעשינו לפני הצילומים, הצילומים עצמם. זה מאוד מרגש, תמיד רציתי שענק תפוס אותי מהחולצה. מקווה שיצא טוב. אש! חבר'ה, אתם לא מבינים עד כמה רואי הזה. לא ידעתי שהוא כזה, הוא כזה פחדן, והוא פוחד מכל דבר. אני מפחד. ממש, ממש מפחד. הצילום הוא שהוא פחד מהקרב, פחד מתרנגול, פחד ממיונים, הוא פוחד מכל דבר. יש פה יונים? בטדר? מה אתה בן לך? מה קרה? אפיונה לא... זה מה שקרה לי אתמול, לא לעשו לו צלג. אחת המערות, שפה אותו הנה, יצא מה... אני עליתי, ואז אני שומע רעש ואבק, ואני מסתובב, ואני רואה, אני לא רואה את הראש של רואה, אני רואה כנפיים, עפות, ואת רואי, צועק, מיסטרית. ואז היונה עפה ובחרה, וכולו היה מלא אבק, והיונה... אני לא יודע מי היה יותר היסטרי, או אי או היונה. אז צריכים להחליף נערה, רק כדי שהוא לא יפחד. כנראה שהוא פשוט מזדהה עם הדמות שלו, דיבל הפחדן, זה פשוט נטמע. כמו שאני מבולבל, אז דיבל הפחדן נכנס לדמות של רואי. בהצלחה לנו. אבל זה לא משנה לי בכלל, כי אני לא מתכוון להישאר כאן לבד. חכו לי! עוד לא התחלנו, אני כבר מזיע. למה צילמנו בנובמבר? קשה, קשה. כל העניין הזה של הפאה זה מגרד, זה לא נעים, גם לקחו לך פה, הגזרו לך, הדביקו לך, זה באמת, זה נראה טוב על המסך, אבל מבפנים, כולנו, השחקנים, אנחנו סובלים מאוד. יובל מזיע את עצמו לדעת, הוריד כבר 7 קילו והוא לא התחיל לצלם, והוא יושב במסגן. צולם ביום חול. חם. אתה רואה את כל האירוע פה? אוקיי, מדובר באירוע מטורף. היא לובשת קרינולינה, ועליה סמלה מקטיפה, ועוד פאה, ועוד הדבר הזה, שאני לא יודעת איך קוראים לזה, זה מטורף, ועוד ועוד ועוד, והכל בשמש, בחום, באמצע הקיץ, כשאנחנו גם נצלם במדבר, אוקיי? אני פשוט בסיוטים, אני פוחדת, אני חולמת את זה בלילה. אתם יודעים מה, אני צריכה? טוב, אני עולה על זה. מה? עוד משהו בידיים את צריכה? לא פשוט, אבל מקריבים הכל. כי ישנו דבר אחד, כי ישנו דבר אחד, הוא כרגע לוקח את השירה שלי, שהייתה לא טובה, ופשוט מסדר אותה. לוקח יותר זמן לעשות את זה משהו שאני אשיר. אני בעצם יכולתי להקליט את הקלטה שלי עושה אה, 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 אי, בא, בא, והוא היה מסדר את זה ככה. חבל. גם אביב ועמידן, גם לה עשו את זה פעם. פעם. כי יש לו דבר אחד, יחיד ומיוחד, שכולם פה אוהבים, וזה להכין לכולם עננים. שיר מזוז, מזוז, עוד ועוד, יחד זה הסוד, ותהיה רחוק. זה שונה מאוד מטלוויזיה, עובדים הרבה יותר לאט, יש הרבה יותר זמן מת. זאת אומרת, בזמן הזה שאנחנו ניהלנו את הרעיון כרגע, בפיג'מות היינו מצלמים פרק. אז, אבל זה נורא מדויק, זה נורא, זה מרגיש מאוד מקצועי, זה מרגיש שעל כל דבר מתעכבים ממש על כל נקודה ונקודה. בגלל זה גם מגיע, זה המסך הגדול. This is the big screen, this is the place. גם כשהכל נראה אבוד וחשוך, אסור לסגור את הדלת לתקווה. אתם איתי? קדימה, יש לנו כפר להציל. אחד הדברים ממש כיפים בזה שאתה עובד על סרט ילדים, זה שאתה באמת עושה קולנוע כזה כמו שחלמת עליו. יש קרבות, יש מכשפה, יש ענק, יש כלי נשק סומים, יש דורפינים שהם עם חדש שאנחנו לא מכירים אותו. כל הדברים האלה כנכנסים לסרט שהוא אשכרה סרט גדול. זה סרט הרפתקה גדול לילדים, שיש בו את כל מה שאנחנו רגילים לראות בדיסני או בפיקסאר, רק פה בישראל. כן! זה באמת
באמת חלום מספק מסרט פנטזיה כזה מטורף ולהרגיש ליום שזה גל גדול. זה חלום. אני לא מאמין שזה קורה, אני לא מאמין שזה נגמר, אני לא מאמין, אני לא מאמין. שי, זהו? כן, זהו, סיימתי את השעות האחרון, אני מתרגש, שמחה מעולה בעצם. אמנם אני כבר איש מבוגר, אבל יש בסרט הזה המון רגעים שקשורים לסיטואציות שהיו לי, של להרגיש רגע לבד, או להרגיש נאהב, או לפחד, או להרגיש טיפש, ואני בעצם, אני לא אוהב סצנה, אני אוהב רגעים של החברות הזאת, של הביחד. חברים ממש טובים. איזה מזל שאתם איתי. יש! אז זה בעצם היה מאחורי הקלעים של הסרט שלנו, גיבור בעננים. ראיתם כמה הפתעות, כמה ריקודים, כמה שירים, כמה דמויות. הכל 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 הולך להיות בסרט, ועוד ועוד ועוד. אז אנחנו מאוד מאוד נשמח לראות אתכם בסרט שלנו. ומי יודע, אולי באחת הקרנות אפילו אני אצא מתוך הסרט ואגיד לכם שלום. יודעים למה? כי פה בטפליקוקו הכל יכול לקרות. ו... שלום לכם חברים יקרים, נעים מאוד, קוראים לי יובל שם טוב, ואני רוצה להזמין את כולכם למאחורי הקלעים של הסרט, מההתחלה, עכשיו הרבה, המון המון הפתעות, מחכים לנו, ודמויות והפתעות, ומתי הפתעות, זהו, זה בדיוק, שלום, תודה. שלום. ומקווים שהבנתם דרך ה... יש לנו את זה, לא צריך את זה. מעולה, עכשיו תרשום את החברה. להתראות את לי קוקו! להתראות! להתראות! יובל, תודה! עברנו דרך לא קלה, אבל הגענו עד לכאן. כל מה שקרה היה רק לטובה, ובשמיים יש קשת וענן. והיום אני יודע, אני מבין שהכל אפשרי. יש! אם רק נאמין, קדימה נמשיך לזור. זה המקום הזה. יצאנו לחפש את הגיבור הכי חזק בעולם. בדרך גיליתי שאני אמיץ, ואני הבנתי שאני חכם. לאורך כל הדרך לא איבדתי תקווה, כל הכעס נעלם כשהופיע האהבה. קדימה שקט! קדימה! נמשיך ליצור!